שלום לכם וערב טוב, זהו, יש אור בקצה המנהרה, סוף השבוע הזה כבר הטמפרטורות תהיינה נמוכות מהממוצע לעונה, מי היה מאמין אחרי שלושה שבועות עם עומס חום כבד. בואו נתחיל קודם כל עם מה שצופו לנו בלילה הקרוב, קצת יותר עננים, לא משהו מאוד דרמטי, 22 מעלות בהרים, 24-25 לאורך מישור חוף, 23 בצפון הנגב, 28 מעלות באילת. מחר, מאוד דומה למה שהיה לנו היום, אולי איזושהי ירידה מאוד קלה בטמפרטורות, אבל עדיין במרבית האזורים חם מהרגיל, בערים 27-31 מעלות, לאורך מישור החוף, טמפרטורות ממוצעות רגילות לעונה, עם 60-70% לחות, בצפון הנגב 34, באילת 38 מעלות. אבל הנה התשקיף, והוא אופטימי, כי מחר אמנם דומה להיום, אבל יום רביעי ירידה בטמפרטורות, בשעות הבוקר אפילו ייתכן טפטוף לאורך מישור החוף, חמישי יכול להיות טפטוף גם לאורך מישור החוף, וגם בצפון הארץ, רק בשעות הבוקר, כך גם ביום שישי, שבת, עוד ירידה בטמפרטורות, והרבה יותר עננים בשמיים. עד כאן, וערב טוב.